ארגוני השמאל. אנחנו מדברים עזרא וחוזרים ומדקלמים ושוכחים ומסיתים את הדיון למקום אחר. המתקפה על ארגוני השמאל, מתקפת הימין, מתקפת הימין הבלתי מתפשרת על ארגוני השמאל, שכל יום יש לנו אלפי עזרא נאווי בימין. הימין, הטרור היהודי, הרציחות באות מהימין, ההסתה באה מהימין, ואני לא רואה איש שמאל שרצח. יש לי רשימה של אנשים, החל מברוך גולדשטיין, ליונה אברושמי, הרציחות וכל ההסתות. ועכשיו מצאו שמחת עניים. מה שאנחנו עוברים, גל ההסתה נגד ארגוני השמאל, והם לוקחים דבר קטן, עזרא נאווי ו... למה אתה עושה מזה דבר קטן, אם זה היה ההפך? גברתי, אם הוא היה עושה את זה ליהודי, מה היה? יש חוק, הבן אדם, ושטוען איש זכויות אדם ששולח אנשים לענות אותם, שהחוק צריך לטפל בו. אבל אסור לנו להתעלם מהשיטתיות אצל הימין במתקפת ארגוני השמאל.